בצהריים, ובנו מסיימים את זה, אולי צריכים לעשות את זה מחר, אז אמרתי, לא, אני רוצה את החדר שלי. יאללה, אין לי מקום לזוז בחדר. ריקו! שלום. שלום וברכה. וואו. טוב. מצליחים לי להראות איזה צילום. יוש בראש. הכל בסדר? מגניב, מגניב, מגניב. טוב, אז זה מה שקורה בדירה. נעלה את הוידאו הזה עכשיו. זה מצלמה, זה מטוס, זה מטוס. יואו.